ערב טוב, שמי גלעד אלפר, אני אנליסט מניות באקסלנס נשואה. אני גם עברתי שנים בחול במרי לינץ' ובקומץ בנק בלונדון. רוב הזמן כיסיתי מניות בעיקר בתחום הטכנולוגיה, כיום אני מכסה עוד כמה דברים. הקמתי גם עם כמה חברים שלי חברת סטארט-אפ טכנולוגית שמקומה או מרכזה דווקא בנורווגיה מכל המקומות, וזה בקצרה כרקע. קודם כל אני רוצה לתקן, כי נדמה לי שבתוכניה כתוב שאני הולך לדבר על קפיטליזם והשקעות פיננסיות. אז אני לא הולך לדבר על קפיטליזם והשקעות פיננסיות, כי הנושא הזה הוחלט שהוא קצת רגיש מדי, מכל מיני סיבות שלא כאן המקום לפרטן. ולכן נדבר רק על קפיטליזם. וכשאני מדבר על קפיטליזם, מה שאני רוצה לעשות זה לדבר על הנקודות האלה, זה עבר? כן. אני לא הולך להקריא לכם את כל הנקודות האלה, אתם יכולים לקרוא אותם בעצמם, אבל בגדול מה זה, איך מודדים, למה זה טוב, וכל מיני נושאים מעניינים שמעניינים את כולם, כמו שכר מינימום בזווית קפיטליסטית. והאמת היא שאני, נדמה לי שיש לנו מעט זמן, אז אני אצטרך לרוץ על חלק מהדברים וגם לדלג על הרבה מהם, אבל לא משנה. מה זה קפיטליזם? אז יש לי כאן איזה הייפרלינק שאני אמור לפתוח משהו באינטרנט, אבל אין לנו הרבה זמן, אז אני פשוט אגיד מה הלינק הזה אומר כשפותחים אותו. כי אחד הבעיות העיקריות בכל מה שקשור לקפיטליזם ואיך שתופסים אותו בארץ, זה שההגדרה שלו מאוד מבלבלת, ומה שרוב אנשים חושבים כשהם חושבים על קפיטליזם, זה דברים מאוד, לא רוצה להגיד ילדותיים, אבל לא קשורים. כמו למשל, בנקים הם קפיטליסטים, או מה שקשור לכסף הוא קפיטליסטי, הוא איש עשיר, הוא קפיטליסטי, איש עני לא יכול להיות קפיטליסטי, וכו' וכו'. יש בעיה קשה עם ההגדרה. אז כשלוחצים, אתם יודעים מה, בעצם אני אנסה, מה זה חשוב? מקסימום לא ילך. עכשיו, לפני שאני לוחץ על זה, אני לא רוצה לבנות יותר מדי ציפיות, זה לא איזשהו סרטון מרגש. זה בן אדם, גם כן עם חליפה, שעומד ואומר מה זה קפיטליזם, אבל הוא אומר את זה באנגלית, ומשום מה באנגלית הכל נשמע יותר מרשים. אז בואו ננסה, נראה איך זה, אם זה עובד. טוב, זה נפתח, בואו נראה אם יש אינטרנט. אגב, זה מחובר לרמקולים, כי אם לא, אז אני מבזבז את הזמן. לא מחובר, בזבזתי את הזמן. בסדר. מה שבן אדם הזה אמר, ואני אגיד את זה בעברית, שקפיטליזם, ההגדרה שלי מאוד מאוד פשוטה. זה פשוט מערכת שבנויה על יחסי מסחר מרצון חופשי. כלומר, לאף אחד אסור להכריח אף אחד לעשות שום דבר בניגוד לרצונו. וכשמסתכלים על קפיטליזם מהזווית הזו, אז כל הסיפור של עשיר או עני, אם זה מוסד פיננסי, אם זה בנק, אם זה סטארט-אפ או מה שלא יהיה, זה לא כל כך, זה לאו דווקא קשור. כי שוב, בן אדם יכול להיות עני ולא להכריח אף אחד לעשות שום דבר. בן אדם יכול להיות עשיר ואז להכריח אנשים לקנות את המוצרים שלו, נניח דרך רגולציה של הממשלה, ואז הוא לא קפיטליסט, לפחות על פי ההגדרה הזו. איך מודדים קפיטליזם? אז לשמחתנו יש גופים בעולם שעושים את זה, ואני אראה את המדידה של גוף שנקרא מכון פרייזר, שזה מכון מחקר קנדי. יש עוד מכון ידוע בשם Heritage Foundation שעושה דבר דומה ומראה תוצאות דומות. אז הצורה שפרייזר מודד קפיטליזם, וזה מאוד דומה למה שהריטג' עושים, הם מסתכלים פחות או יותר על, או לא פחות או יותר, בדיוק על חמש הקטגוריות האלה. הממשלה צריכה להיות קטנה, הרגולציה צריכה להיות מועטה, כלומר אנשים אמורים לקנות ולמכור בתוך המדינה או לייצר או לבנות פחות או יותר איך שבא להם. כמובן שצריך לשמור על חוקי הקניין, האינפלציה צריכה להיות נמוכה, זה אומר שהמטבע צריך להיות יציב. כלומר, אם למישהו יש חיסכון של 10,000 שקל והוא שומר אותו לימי הפנסיה, כשהוא יוצא לפנסיה זה עדיין 10,000 שקל. או זה יכול לקנות את אותם הדברים ש-10,000 שקל האלה יכול לקנות כשהוא התחיל לחסוך. מסחר חופשי, יבוא ייצוא, אני הולך לדבר על כל הדברים האלה, אז אני עובר עליהם מאוד מאוד מהר. אלה הרשימה של המדינות הכי קפיטליסטיות בעולם, על פי מכון פרייזר. ושוב, זה מאוד דומה להריטג'. והדבר הראשון כמובן שרואים כאן זה שישראל לא פה. וחוץ מזה יש פה כל מיני שמות שהם קצת מוזרים, אני יודע, נדמה לי שבמקום 9 יש את ירדן, רואים את זה? כן. רואים פה יותר טוב מאשר פה. אז ירדן זה אולי קצת מוזר, אבל אולי זה לא צריך להיות מוזר, כי אני לא מכיר את הכלכלה שלהם. ויש פה, באופן כללי, מה שמעניין ברשימה הזו, של המדינות הכי קפיטליסטיות בעולם, זה שכל המדינות שאתם מדמיינים אותן כמדינות מוצלחות
ומדינות שאוהבים לטייל אליהם, והכל שם מסודר וכו' וכו', הן קפיטליסטיות, שזה מן הסתם לא מקרי. עכשיו אני אעבור, לפני שאני מדבר על ישראל, אני רוצה לעבור למדינות הכי פחות קפיטליסטיות בעולם. בכלל, הרשימה הזו מחולקת לארבע חלקים. המדינות הכי קפיטליסטיות, פחות, פחות והכי פחות. אז עכשיו נעבור להכי פחות. אלה המדינות הכי תפוקות בעולם. ושוב, אין שום דבר באמת מפתיע ברשימה הזו. כמו שהרשימה של המדינות הקפיטליסטיות לא... סליחה? גם פה אין ישראל, לא, אנחנו לא כאלה גרועים. לא כאלה גרועים. רגע, תכף נגיע לישראל. אז הדבר היחידי שאותי קצת הפתיע ברשימה הזו, שסין שם, סין במקום 115, הייתי בטוח שהיא יותר חופשית, אבל כנראה שלא. מי שסוגר את הרשימה זה מדינות שבאמת לא אמורות להפתיע אף אחד. ונצואלה, קונגו, זימבאבווה, זה לא מפתיע. בואו נעבור. פה לקחתי רשימה, אוקיי, אגב, ישראל סוף סוף מקום 55. מה שמעניין ברשימה הזו, חבל שיש לי מעט זמן, כי רק על השקופית הזו אפשר לדבר שעתיים, אבל מה שמעניין ברשימה הזו זה א', ששתי המדינות הכי קפיטליסטיות בעולם הן לא דמוקרטיות, אבל בואו לא נדבר על זה כרגע, כי זה נושא מאוד רגיש. המדינה הרביעית הכי קפיטליסטית בעולם זה שווייץ, היא אמנם דמוקרטיה, אבל לא דמוקרטיה כמו שאנחנו מכירים אותה, זו הרי דמוקרטיה ישירה בחלקה, עם חלוקה, זה בעצם פדרציה, עם חלוקה לקנטונים, יש לנו דברים מעניינים. אז מעניין ששלוש מתוך ארבע המדינות הכי קפיטליסטיות בעולם, הן לא מדינות דמוקרטיות רגילות. שוב, זה נושא שאפשר לדבר עליו ימים, אבל לא עכשיו. עוד דבר מעניין כאן, שארצות הברית היא מקום 12, זה קצת מעניין כי ארצות הברית עד לפני כמה שנים, עד לפני נניח כמה עשורים, הייתה בהפרש המדינה הכי קפיטליסטית בעולם, היא הייתה הכי קפיטליסטית בעולם מאז רוב המאה ה-19 ורוב המאה ה-20, וזה מעניין לראות איך הם יידרדרו. ועוד דבר מעניין ברשימה הזו, זה ששוודיה, הבסטיון הסוציאליסטי כביכול, ארץ החלקאים והנתקעים, היא הרבה יותר קפיטליסטית מישראל. והייתי צריך לשים כאן, אני לא יודע למה לא שמתי, אבל גם דנמרק וגם פינלנד הרבה יותר קפיטליסטיות מישראל. דנמרק היא מקום 19 ברשימה הזו, פינלנד היא מקום 10 ברשימה הזו, אפילו נורווגיה יותר קפיטליסטית מישראל, אבל זה לא שווה לדבר על זה כל כך, כי נורווגיה זה לא דוגמה לשום דבר. אז בגלל שזה בעצם אין נסיכות נפט מערבית, אז היא פועלת על פי חוקים משלה. אחד הסיבות שהקמנו את הסטארט-אפ בנורווגיה, זה בגלל שבנורווגיה מקבלים סיוע ממשלתי מאוד מאוד נדיב. אז צריך לנצל את הפיגורים האלה איפה שמוצאים אותם בעולם. אז דיברנו, אמרנו בקצרה, ושוב אני עובר על זה בקצרה, כמעט בצורה מגוחכת, האם ישראל קפיטליסט ואיך מודדים את זה. השאלה למה בכלל להיות קפיטליסטי, מה כל כך טוב? אז מעבר לזה שראינו שהרשימה של המדינות הבאמת מעניינות היא קפיטליסטית, או המדינות שאנחנו רואים אותן כמוצלחות הן קפיטליסטיות, יש כאן קצת סטטיסטיקה מעניינת. זה האמת לא כל כך מעניין, לא יודע למה שמתי את זה. חלק העשירון התחתון בהכנסה הלאומית. אז רואים שהמדינות הכי חופשיות, דווקא העשירון התחתון, יש לו את החלק הכי גדול בהכנסה הלאומית. וישראל, שנמצאת בקבוצה השנייה, יש הרבה פחות. עכשיו, זה לא כל כך חשוב האמת השקופית הזו, כי למען האמת יש פה קצת את חוק המספרים הקטנים, כן? אני גם קצת אפילו רימיתי בגרף הזה, כי אתם רואים שהתחלתי ב-2 ולא ב-0. וכשמתחילים ב-0, אז רואים שההבדלים הם באמת לא כאלה גדולים. אבל מה שבאמת מעניין לדעתי זה השקופית הבאה. וזו השקופית שמראה את המדינות הקפיטליסטיות, אבל בכסף. כמה כסף מרוויח אדם בעשירון התחתון, לא משפחה, אלא אדם. ופה ההבדלים הם מדהימים. ואחד הדברים שתמיד אומרים על מדינות קפיטליסטיות, או השיטה הקפיטליסטית באופן כללי, שהיא מפקירה את העניים, או פוגעת בעניים, או משהו בסגנון, אז צריך תמיד לזכור איפה הכי כדאי להיות אדם עני. ובאופן מפתיע, הכי כדאי להיות אדם עני במדינה קפיטליסטית בצורה דרמטית. כן, אז אם אתה לוקח את המספר הזה ואתה מחשב אותו, כלומר אתה מנסה להעביר את זה לשער חליפין של שקל דולר, גודל משפחה ממוצעת, זה מתאים. כאילו לא יודע איזה התאמות עשו בדרך, אבל זה נראה מאוד מתאים לישראל, דווקא שני. בואו נשמע את השאלות לסוף, כי אחרת אני לא מגיע לשום מקום. אני עוד לא הגעתי לחמישית מהפרזנטציה. ולא נראה לי שנצליח לסיים אותה אם בועז יבוא להוריד אותי כאן מהבמה. איך בשיטת מצליח? בשיטת מצליח. זה
כן, כן. אפשר, שוב, אפשר לדבר על הדברים האלה הרבה מאוד זמן, אבל אני טוב, בואו נלך למה שכרגע קצת בא לי לדבר עליו, שזה הקפיטליזם שהוא ידידותי לעסקים גדולים. וזה נדמה להיות פעם אחד הנקודות שבאמת לאנשים לא מבינים לגבי קפיטליזם. כי אם יש אויב של חברה גדולה, זה הקפיטליזם. הרי מה ההבדל בין חברה קטנה לחברה גדולה? חברה גדולה זה חברה שיש לה הרבה נתח שוק, שרוצה להגן על הנתח שוק שלה. חברה קטנה זה חברה שרוצה להשיג נתח שוק. איך מצליחים להשיג נתח שוק? על ידי תחרות. איך מגינים על נתח שוק? על ידי רגולציה, מכסים, אלף סוגים של רמאויות. ודווקא מדינה קפיטליסטית שבה אין רגולציה, או כמעט אין רגולציה, והסחר הוא יחסית חופשי, דווקא זה משטר שמאוד מתאים למדינות, לחברות קטנות. ודווקא חברות גדולות פוחדות מאוד מהדברים האלה. וזה מאוד הגיוני, אבל משום אנשים כל הזמן נופלים לתוך הבור הזה. ואחד הדברים שאולי גורם להם ליפול לתוך הבור הזה, זה דווקא הנקודה הרביעית, שהיא מאוד פופולרית בארץ, כל הזמן מדברים על זה, איך טבע וצ'ק פוינט ומדינות אחרות גונבות את כספי הציבור. אז יש פה כמובן כל מיני דברים לתקוף את זה, אבל הדרך שאני מסתכל על זה לפחות, זה שיש איזה בלבול בכל מה שקשור ליחס בין חברה לבין מדינה. כביכול המדינה מרגישה שהיא נותנת משהו לחברה. איך היא נותנת משהו לחברה? החברה, טבע נניח, מרוויחה כסף בכוח ההשקעות שהם עשו, החדשנות, whatever, עושים כסף, ואז המדינה באה ובמקום לקחת להם 30% מס, לוקחת 20% מס, ואז בראש של המדינה היא נתנה לחברה מתנה של 10%. מה שבמציאות המדינה עשתה, היא פשוט כנראה כביכול לקחה פחות 10%. רציתי להגיד גנבה, אבל עצרתי בעצמי, למרות שזה מה שאני חושב, כן? סליחה? מה זה? כשנגיע לסלייד האחרון שבו אני מדבר על אנרקו-קפיטליזם, אז אני מדבר על זה קצת. על זה שכל מס זה שוד, אבל מתי אני רוצה לשמור על המצגת ברמה יותר, איך לקרוא לזה, מתונה. הנקודה החמישית, אתם רואים שאני מדלג פה, אבל אני חייב, הנקודה החמישית זה ארצות הברית, כבר אמרתי שארצות הברית כיום היא ב-12 בסולם המדינות קפיטליסטיות בעולם, שזה מדהים לעומת ישראל, זה ובדי די עלוב לעומת המעמד ההיסטורי של ארצות הברית, ואחד הדברים שקרו ב-2008 זה כישלון ענק, של כל מה שהוא לא קפיטליזם. כלומר, הבנק המרכזי שהחזיק את הריבית הנמוכה יותר מדי זמן על רמה מאוד נמוכה. למרות שיחסית להיום זה בעצם רמה גבוהה, אבל זה אומר לנו איך ארצות הברית נראית היום. החקיקה שהביאו בקונגרס, כל מיני דברים שהתערבו בשוק החופשי. וכשמסתכלים על מה שקרה ב-2008, זה ממש פרופר תוצאה של דברים שלעולם לא היו קורים בשוק חופשי. ההלוואות אי אפשר היה לממן אותם אם הריבית לא הייתה כל כך נמוכה. לבנקים לא היה את האינסנטיב או את ההכרח החוקי לתת הלוואות לאנשים שלא יכולים להחזיר וכו' וכו'. אבל האמת שיש חומרים, מלא חומרים על הדברים האלה, ואני ממש נוגע בקצה המזלג. ואפשר עוד פעם, לכל נקודה כאן לדבר שעות. אבל באופן עקרוני, אני חושב שארצות הברית ב-2008, אם כבר זו דוגמה מדהימה לאסונות שיכולים לקרות ברגע שמתערבים בקפיטליזם. פה עוד פעם, אפשר לדבר על הרבה נושאים. בעצם, אתם יודעים, תסתכלו אתם על הרשימה ותגידו על מה אתם רוצים שאני אדבר, כי אני לא יכול לדבר על הכל. מה זה? כן. סיכוי לשינוי, תראה, השכר מינימום רק הולך ונהיה גבוה, בנק ישראל רק הולך ומוריד את הריבית, אז אני לא יודע מה הולך להשתנות לטובה. משבר הדיור יכול להיות להשתנות לטובה, תכף נדבר על זה. טוב, אני אתחיל ממשכר מינימום. יש אלף דרכים כמובן לתקוף את זה, אבל אני חושב שדרך שאני אהבתי, כשקראתי את זה, זה מאוד הדליק לי משהו במוח, כשמסתכלים איך שכר מינימום השתמשו בו בהיסטוריה, רואים דברים מאוד מעניינים. למשל, דוגמה יפה, בשנות ה-60,
בניו יורק היה נהוג אז במעליות שיהיה בן אדם בתוך המעלית, עובד מעלית, שכאילו לוחץ על הכפתורים של האנשים שנכנסים, והוא היה לבוש מיני כאלה מדהים, וגם עושה צ'יט-צ'אט עם אלה שהיו נכנסים למעלית, וזה היה חלק מהתרבות, וכל מי שראה סרטים ישנים מכיר את הקטע הזה, של הבן אדם שיושב במעלית, היו את זה גם בבתי מלון, בבתי מגורים יפים, ואז באה חברת אוטיס, שזה חברת מעליות. כיום זה נדמה לי החברת מעליות הכי גדולה בעולם, אולי גם אז היא הייתה חברת מעליות הכי גדולה בעולם, והיא רצתה להתקין מעליות בניו יורק, מעליות אוטומטיות בסגנון של היום. מה הבעיה? שהמעליות היו יקרות. בהשוואה למעליות הקיימות עם הבן אדם שמזיז את הכפתורים. אז לכן אוטיס הלכו לעיריית ניו יורק או למדינת ניו יורק, אני לא זוכר, והכניסו רגולציה. מה הייתה הרגולציה הזו? שכר מינימום. הם העלו את השכר מינימום לרמה כזו שבשביל בתי מלון והבתי מגורים לשלם לבן אדם שמפעיל את המעלית נהיה פחות כדאי לעומת להכניס את המעליות של אוטיס. ומה שקרה שאוטיס באמת הצליחה להתקין מעליות בניו יורק, ואולי זה מה שהפך אותם לאחת החברות המוצלחות בעולם בתחום הזה. דוגמאות אחרות ידועות זה כמובן בשנות ה-30 בארצות הברית, כש... אם הן היו משופרות, בלי שתהיה שום התערבות, הם מכניסים אותן בכל מקרה, הבעיה היא שיש לכל דבר עלות, נכון? המעלית המשופרת נותנת לך איזשהו איקס מבחינת הבנפיט, יש את המעלית הקיימת. מסתבר שלא היה שווה את הבנפיט הזה לעומת מה שהיה. השוק החופשי אמר שלא, אף אחד לא היה מוכן לקנות. הדוגמה האחרת, קצת יותר עתיקה מזה, זה כמובן שנות ה-30 בארצות הברית, כשעל רקע המשבר הכלכלי החריף שם היה מעבר של אוכלוסיות בתוך ארצות הברית, ועובדים שחורים התחילו לנסות להתחרות במקומות שהיו עד אז באמת בשליטה של עבודה לבנה, כנראה בעיקר בצפון. ומה שנעשה אז בארצות הברית, אז התחיל להיות החוק שכר מינימום, וזה מדהים, יש כאילו סטנוגרמות של דיונים שהיו בקונגרס האמריקאי, בוועדות, שממש מדברים, בואו נעלה את שכר המינימום, או ננהיג מס שכר מינימום, כדי לעצור את התחרות מהעבודה השחורה. מה שאני רוצה להגיד שבמציאות, מה ששכר מינימום עושה זה מאוד מאוד פשוט. הוא פשוט אומר שאסור להעסיק אנשים מתחת לשכר מסוים. זה כל מה שהוא אומר. זה אומר שכל האנשים שהם צעירים, או חסרי ניסיון, או מיואשים, או לא יודע מה, פשוט אסור להעסיק אותם, כי הם לא יכולים לתת מספיק למעסיק שיצדיק את המשכורת שלהם. ולמשל, אפשר להסביר שכר מינימום בצורה אחרת, כלומר איך שהוא עובד במציאות. שכר מינימום, אני ראיתי את זה, מישהו כתב לי את זה בפייסבוק האמת, וזה נראה לי דרך טובה להסביר את זה. מגיעים נניח לסניף של מקדונלדס, ועובדים בסניף הזה 4 איש, הולכים לאיש הצעיר, לא, טוב, אני צריך את הדבר הזה על ה... זהו, הוא עובד הרבה יותר טוב. להיכנס לסניף מקדונלדס עם 4 עובדים, הולכים לעובד שהוא הכי צעיר, עם הכי הרבה פחות ניסיון, שמקבל את השכר הכי נמוך, מפטרים אותו, לוקחים את השכר שלו ומחלקים את 3 הנותרים, כי זה השכר מינימום. זה מה שקורה תמיד בשכר מינימום. חייבים לפטר את הבן אדם שהוא לא מצדיק את המשכורת, ואז אולי חלק מהאנשים שנשארים מקבלים אולי העלאה, וכולי וכולי. יש עם זה עוד מלא בעיות, למשל, אם הולכים לסקטור של מסעדות, שמסעדות זה כמובן הרי תחום שאי אפשר להתחרות בו ביבוא מבחוץ, ואז לכל המסעדות אומרים שאתם חייבים להעלות את השכר של העובדים שלכם. מה המסעדות עושות? כולן. מעלות את המחירים של התפריט בשביל לפצות על העלאה של המשכורת. עכשיו, יש תעשיות שזה לא קורה. יש תעשיות שמחליפים עובדים במיקור חוץ, יש שמתחילים לייבא יותר, ויש שפשוט נסגרים. אבל העניין הוא ששכר המינימום יכול כאילו להעלות את ה... אני אגיד עוד משפט ואז אני אעבור הלאה, כי אני מדבר על זה יותר מדי זמן. כשדיברו על שכר מינימום בארץ לפני בערך חצי שנה או שנה, היה את הציטוט המפורסם הזה של חברת כנסת, נדמה לי סנדברג. זנדברג? זה שמה? כן. שהיא אמרה שכשמעלים את שכר מינימום, זה רק תורם לכלכלה, כי זה מכניס יותר כסף לכיסים של העובדים וכו' וכו'. אז אם זה נכון, השאלה היא למה היא כל כך קמצנית, למה מעלים רק ל-30 או לא ל-300 או ל-3,000. כלומר, יכול להיות שכל מה שמבדיל בין העובד לבין המרצדס זה כמה אפסים שמים בשכר מינימום בחוק של הממשלה? זה הרי לא יכול להיות, זה לא הגיוני. אי אפשר לחוקק שגשוג.
הדרך היחידה להשיג סגסוג זה, תכף נגיע לזה למען האמת, זה בדרכים של העלאת הפריון של העובד, כדי שיהיה שווה לשלם לו יותר כסף, ובמקביל לתרום או להביא לירידת יוקר המחיה, על ידי יבוא זול ועל ידי הורדה ברגולציה וכו' וכו'. אבל בחוק אי אפשר לגרום לסגסוג. אם היה אפשר בחוק לגרום לסגסוג, אז ונצואלה הייתה שם בראש המדינות של הכי עשירות בעולם, ולא הונג קונג. מה זאת אומרת? כלומר, גם ככה אנשים מרוויחים היום 5,000 שקל. בסדר, בסדר, זה הרבה פעמים, רואים זה לפעמים, יש חברות שבהם העובדים מרוויחים כסף יפה, ואז בעל החברה אומר בעיתונים, אני הולך להעלות את השכר מינימום לכל העובדים שלי לאיזשהו X, כשאין שום עובד בחברה שלו משלם, שמקבל X ומטה, בסדר, זה ברור. המשחקים האלה קורים כל הזמן. על מה אתם רוצים שאני אדבר הלאה מהרשימה הזו? טוב, אני אדבר על הכל עד שיעיפו אותי, נו, בקיצור. השקל החזק והייצוא, אני חושב ש... מפה לדבר על כל השקל החזק והייצוא, שזה נושא שאפשר לדבר עליו עוד פעם ימים, אני אביא רק דוגמה מלפני בערך חודש. מה זה המקרה המוזר של ארצות הברית? אני לא יודע. בסדר. אז אני קודם אתחיל עם הדוגמה הקטנה שלי, ואחרי זה נדבר על המקרה המוזר של ארצות הברית. הדוגמה שלי היא שלפני חודש, בערך לפני חודש, דיברו על זה, היה איזשהו מפעל בארץ שמייצר ריפודים למושבים של אוטובוסים. אתם זוכרים, נכון? אני זוכר את זה נכון. ואז אמרו שיש בעיה עם התחרות מייבוא מחול, ואיזושהי פוליטיקה, אני מתאר שזה היה יחימוביץ' מן הסתם, אני רוב הסיכויים שאני צודק, דיברה על זה שצריך להגן עליהם. ומה שמשגע בדוגמה הזו, זה החוסר יכולת כאילו ללכת צעד קדימה. כלומר, אם באמת אנחנו מפסידים מקומות עבודה מזה שאנחנו מייבאים את הריפוד של המושב של האוטובוס, כמה מקומות עבודה אנחנו מפסידים על זה שלא מייצרים כאן את המושב של האוטובוס והאוטובוס. כלומר, צריך ללכת הלאה. כמה מקומות עבודה אנחנו מפסידים בזה בישראל, בזה שאין כאן מפעלים לייצור אוטובוסים, מכוניות, מחשבים ומכוניות. כלומר, אם באמת זה הגיוני להגן על המשרות של אלה שמייצרים את הקריות האלה, בסדר, אתה יודע, תחשוב, תהיה עם פוליטיקאית עם דמיון, היא צריכה לחשוב הלאה. תחשוב כמה סגסוגים אנחנו מפסידים, לא בזה שאנחנו נניח מפסידים את מה שיש, בזה שאין לנו את מה שאין לנו. תחשוב איזה מדינה מדהימה היינו יכולים להיות, אם היינו מייצרים את כל הדברים בעצמם, כמה מקומות עבודה היו כאן. זה דבר מדהים. אז כמובן שהעניין הוא שזה פשוט לא עובד. כלומר, אם באמת מדינות היו יכולות, עוד פעם, מבחינת המבחן של המציאות, להגיע לסגסוג על ידי הגנה על היצור המקומי שלהם, אז מן הסתם, עוד פעם, הונג קונג לא הייתה מדינה כל כך עשירה, אלא דוגמה קיצונית, כן, אבל צפון קוריאה הייתה מדינה הרבה יותר עשירה, כי הם פחות או יותר מייצרים הכל. העניין הוא שכמובן לכל מקום או לכל מדינה יש את היתרונות היחסים שלהם, והדרך היחידה להגיע לסגסוג זה לידי שכל אחד יתרכז במשהו טוב. ואגב, זה אחד הדברים המעניינים שכלכלנים הם אוהבים להתווכח אחד מהשני על כל דבר שבעולם, אבל דווקא הסיפור של התועלת של הסחר החופשי זה אחד הדברים שפחות מתווכחים עליו, כי זה דבר שהגיעו אליו עוד לפני 100 שנה ואף עוד לא הגיע, עוד לא מצא דרך כאילו להפריך את זה. אני אעבור למשבר הדיור. סליחה, המקרה המוזר של ארצות הברית. כן, המקרה המוזר של ארצות הברית. באופן כללי, אחד הדברים שאומרים על ייצוא ויבוא, שאין שום טעם לעודד דווקא את הייצוא ולעצור את היבוא, כי הם שניהם הולכים ביחד. למה שניהם הולכים ביחד? כי מה בעצם התפקיד הגדול של ייצוא? אנחנו לא מייצאים כי כיף לנו. תחשבו מה זה ייצוא. משתמשים במשאבים מוגבלים של מדינת ישראל, בונים דברים, עושים דברים ומוכרים אותם לזרים. זה כביכול לא הגיוני. למה אנחנו חייבים לעשות את זה? כי אנחנו לא יודעים לייצר מכוניות ואלקטרוניקה ובגדים ורהיטים, לא יודעים לעשות את זה בזול. אז אנחנו חייבים לקנות את המוצרים האלה מזרים. איך אנחנו קונים את המוצרים האלה מזרים? משיגים את המתח על ידי זה שאנחנו מייצרים את מה שאנחנו כן יודעים לעשות.
ולכן הייצוא והיבוא הרבה פעמים הולך ביחד. המקרה המוזר של ארצות הברית הוא שבארצות הברית, לאורך תקופה ארוכה, יש גירעון מסחרי עצום. גירעון מסחרי, כלומר, היבוא האמריקאי הוא הרבה הרבה יותר גדול מהייצוא. מול סין בעיקר, אבל באופן כללי מול העולם. הגירעון המסחרי של ארצות הברית, שזה ייצוא יבוא, כולל מוצרים ושירותים, כן? זה כולל שירותים, כלומר, כולל פייסבוק, גוגל ומייקרוסופט. הגירעון המסחרי של ארצות הברית יותר גדול מהעודף המסחרי של שוויץ ושל גרמניה ושל עוד מישהו ביחד. זה עצום, קרוב לחצי טריליון דולר. וזה מחזיק מעמד שנים, וזה לא אמור לקרות. זה לא אמור לקרות. כי השאלה היא איך ארצות הברית משלמת עבור המוצרים שהיא מייבאת. המקרה המוזר של ארצות הברית הוא שלארצות הברית יש כמובן את מטבע הרזרבה. ואנחנו כמובן, אם אנחנו רוצים לקנות פולקסווגן אאודי מפולקסווגן, אנחנו לא יכולים לתת להם שקלים. בנק ישראל לא יכול להדפיס שקלים, לתת לנו, נלך לפולקסווגן ונקנה אאודי. כי פולקסווגן לא יקבלו את השקלים שלנו, אין להם מה לעשות עם זה. אבל הבנק המרכזי האמריקאי כן יכול להדפיס דולרים, לתת את זה לאזרחים אמריקאים, הם הולכים לפולקסווגן, נותנים דולרים וקונים אאודי, והגרמנים כן מקבלים דולרים. והם מקבלים דולרים כי זה מטבע רזרבה. כן, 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 ברור, ברור. הם מוכרים אמינות ויציבות, וכמו כל דבר במקרה של אמינות ויציבות, אחרי תקופה מסוימת שאתה לא אמין ולא יציב, אנשים רואים את זה. ואז באיזשהו שלב הסיפור הזה יתפרק, וארצות הברית יצטרך לחזור ולחיות על פי האמצעים שלהם, וזה יהיה מאוד לא נעים להם. אגב, בדרך כלל שמסתכלים על ארצות הברית, מסתכלים על ארצות הברית בתור הקטר של הכלכלה העולמית, ואחד הפחדים שהם, זה כשארצות הברית תגיע לאיזשהו משבר כלכלי, כל העולם יסבול. במציאות אני לא חושב שזה נכון, אני חושב שארצות הברית כיום זה באמת לא קטר, זה כמו, זה נקרא קבוס, זה כאילו מה שגורר את העולם, כי ארצות הברית מנצלת את העולם, היא לא מייצרת כלום, או מייצרת פחות, הרבה הרבה ממה שהיא צורכת, זורקת על כולם את הדולרים, גורמים לכולם להדפיס מטבעות בשביל להישאר באותה רמה כמותם, ורמק דופקים את כולם. ברגע שארצות הברית תגיע למשבר הגדול שהיא צריכה להגיע אליו, יהיה מן הסתם תקופה של התאמה שתהיה לא נעימה לאף אחד, אבל בגדול זה דווקא טוב לעולם. זה יחזיר את העולם לשיווי משקל של סחר ושל מטבעות. אינפלציה דיפלציה או לעבור הלאה? מה זה? בעצם טוב, משבר הדיור או חינוך? משבר הדיור. משבר הדיור, אני אגיד, אני אתעלם כרגע מההשפעה של הריבית, ונדבר רק על הסיפור של הדיור עצמו, ואני חושב שזה נורא מוזר שדבר שהוא כל כך מובן מאליו הופך לנושא לדיונים אינסופיים בתוך הממשלה וכו' וכו', ומנסים תמיד להגיע לפתרונות הבאמת מוזרים האלה של מע"מ אפס, או של ההורדה, או לשים מס על דירות להשקעה. כאילו, מה כל כך רע בדירות להשקעה? הרי רוב הענק של אנשים בארץ שקונה דירות להשקעה, לא מאחסן שם זבל, הוא מזכיר אותם לאנשים, הוא מגדיל את היצע של דירות להשכרה בארץ, מה כל כך רע בזה? אבל זה שוב, זה נראה לי מוזר, שהרי כל כך ברור מה הבעיה עם שוק הדיור בארץ. הבעיה עם שוק הדיור בארץ, כמובן, שהמדינה בבעלותה 93% מהדיור, סליחה, 93% מהקרקע, ולא רק שהקרקע היא בידי המדינה שלא משחררת אותה, אלא גם הרגולציה שכרוכה בלבנות דירה היא כל כך מסובכת, שאפילו כשמישהו מגיע לקרקע לוקח לו לא יודע כמה שנים לעשות את זה. זה כל כך מובן מאליו שיש כאן בעיה אך ורק של היצע. אפשר להגיד שהריבית תורמת לבעיית הביקוש, אבל זה חוץ למעשה. הבעיה העיקרית, לדעתי, זה בעיית ההיצע. ולכן, אחד הדברים היפים, אחד העקרונות היפים בכלכלה זה שכשיש בעיה צריך להגיע למקור של הבעיה. לא לנסות לפתור את זה בשיטת טלאי על טלאי, ולא לנסות לפתור את זה דרך טיפול בסימפטומים, אלא ללכת... לא. כמה זמן? אה...
החוכמה בלפתור משבר דיור זה ללכת למקור של הבעיה, והמקור של הבעיה זה של מספיק היצע. איך פותרים את הבעיה הזו? או, פה זה מסובך, לי יש פתרון ברור, כן, אבל הוא בחיים לא יקבלו את זה. הפתרון שלי הוא פתרון דו-ראשי. מצד אחד להכריח את המדינה מיד למכור את כל הקרקעות שלה למרבה במחיר, לא בשיטת המכרזים, טוב, את המרבה במחיר אפשר לעשות בשיטת מכרזים, אבל לא במחיר למשתכן, מחיר למסכן, מחיר לזקן וכל הדברים האלה. למכור לכל המרבה למחיר, לאיזה קבלן שלא ירצה לקנות, שיבנה בשביל הרווח שלו. ואחד הדברים שמיד אומרים כשמישהו אומר דבר כזה זה אבל מיד יבנו רק לעשירים כי שם הכסף, וזה לא נכון. הכסף הוא לא אצל העשירים, הכסף הוא דווקא אצל העניים או אצל העשירונים היותר תחתונים, ולא אצל המאיון העליון. למה? כי למאיון העליון יש הרבה יותר כסף, אבל הוא מאיון. ה-99% האחרים יש להם פחות כסף, אבל הם הרבה יותר אנשים. מהי רשת הסופרמרקטים הכי גדולה בעולם? או ולמי וולמרט מוכרת? וזה לא מקרה. ככל שחברות דווקא מוכרות ליותר עניים ברמה מסוימת, הן דווקא גדולות יותר ומצליחות יותר. מתי כל תחום המחשבים והטלפונים הסלולריים נהיה יותר כל כך מסגשג? ברגע שהורידו את המחיר בשביל למכור לכולם. אותו הדבר עם דירות, ברגע שמוכרים את כל הקרקעות האלה לכל הקבלנים בארץ, והקבלנים האלה רוצים להרוויח, מה שהם עושים, הם בונים ומוכרים. הם לא יושבים על זה והם לא מוכרים למתי מעט העשירים, הם מוכרים לכולם. עכשיו, זה רק חצי מהבעיה. הבעיה האחרת, כמובן, כמו שאמרתי, זה הרגולציה. וכאן הפתרון שלי הוא... כן. כן, כן, תראה. האם יקרה שמנהל למקרקעי ישראל יושב שם? ואז התברר שנסיך, לא, לאיראנים אין נסיך, נסיך סעודי בא עם טריליון, זיליון, גיליון דולר ורוצה לקנות את כל האדמות, אז לא ימכרו לו. נו, אף אחד לא מטומטם. אתה עומד כאן כמו איזה מלאך, מלאך... אני הייתי מוכר לו, הרי את הקרקע הוא לא יכול לקחת איתו. כן, האמת שזה רעיון עוד יותר טוב. למכור לו ואז להגיד שלום. זה רעיון לא רע. אז הפתרון שלי זה לרגולציה, הפתרון שאני הייתי עושה, וזה פתרון מאוד קיצוני, זה פשוט הייתי מבטל את הכל, והייתי מפזר את כל ועדות התכנון, והייתי נותן לאנשים לבנות בעצמם, וישר אומר, אבל יבנו דירות שעשויות מקלקר, ולא יהיו צינורות מרזב. אבל שוב, זה נורא מוזר, כי אנחנו מדינה דמוקרטית. אחד הדברים המוזרים שרואים במדינה דמוקרטית, שמצד אחד חושבים שאנשים הם מספיק חכמים לקרוא את המצעים של מפלגות, ללכת לקלפי ולבחור בעד המפלגה הנכונה. אבל הם כל כך מטומטמים שהם לא יודעים להשתמש במהנדס שיגיד להם שהבית שהם בונים לא הולך ליפול עליהם תוך שבועיים. אז צריך להחליט, או שאנשים הם מטומטמים, ואז אסור לתת להם להצביע, או שיש להם שכל, ואז נותנים להם להצביע, והם גם השתמשו בעורך דין ובמהנדס, כדי לדעת שהבית לא יתמוטט עליהם. אנשים לא כאלה מטומטמים. הקיצר, הפתרון שלי זה למכור את כל הקרקעות לכל מי שרוצה לעשות כסף ולפזר את ועדות התכנון ולבטל את הרגולציה, ואם לא, אז למכור 10% מהקרקעות ולבטל חלק מהרגולציות. כל דבר זה שיפור, אבל הפתרון שלי, אני חושב, הוא... אגב, בעצם אני חייב להמשיך ולהגיד שאחד הדברים שאומרים זה מה יקרה אם מחיר הדיור ירד, איזה משבר זה הולך להביא, ואם זה ירד מהר מדי וכו' וכו'. אז אני מקווה שנגיע לצרה הזו, אבל באופן עקרוני... רגע, אז א', זה נכון, הרבה פעמים כשבועות מתפוצצות תמיד יש נזק, וככל שבועה היא גדולה יותר ככה שיותר נזק. החוכמה זה לפצץ בועות כמה שיותר מוקדם. אבל דווקא בארץ, הרי הבעיה הגדולה זה לאו דווקא מחיר הדירה, הבעיה זה יכולת ההחזר. זו הבעיה האמיתית. ואם מישהו פוחד מזה שבאמת ייכנסו כאן למשבר בארץ, זה לא בגלל שמחירי הדיור יעלו או ירדו, סליחה, זה בגלל שהריבית תעלה.
זה הבעיה האמיתית אגב, כי זו יכולת ההחזר. אם, הרי אנשים שקונים דירה, אני אגיד את זה בצורה אחרת, אנשים שרוצים להחליף לאיזשהו שלב לדירה יותר משודרגת, רוצים שהמחירים ירדו. אנשים שמתכוונים לשבת באותה דירה כל החיים שלהם, אולי לא כל כך אכפת להם. מי שנפגע כמובן זה מי שקונה דירות להשקעה, וזה בערך לדעתי משהו כמו 15, אני מכיר 15% מהזה. ונו, אתם יודעים, אם כתוצאה מהתפוצצות הבועה הזו, כל מה שיקרה ש-15 אנשים לא יקבלו את ההחזר שהם רוצים, נו, נתגבר על זה. וגם הם התגברו על זה. עכשיו, אנרקו-קפיטליזם. נדמה לי שיונתן אוקון עושה כאן, נדמה לי, הרצאה שלמה על הדבר הזה. אבל בשני מילים, אני למשל מינרקיסט. מה זה מינרקיסט? מישהו שמאמין במדינה מינימלית. אנרקיסט לא מאמין בכלום, מינרקיסט מאמין במדינה מינימלית. מה זה מדינה מינימלית? זה מה שנקרא מדינת משמר הלילה. כלומר, מדינה שכל מה שהיא עושה היא דואגת לצבא, למשטרה ובתי משפט. זה אני. עכשיו, יש מודל שהוא עוד יותר קיצוני, וזה אומר שלא צריך מדינה בכלל, זה המודל האנרקו-קפיטליסטי, ויש חומרים, יש מודלים מאוד מאוד מעניינים. אם מישהו רוצה, יש ספר של דיוויד פרידמן, הבן של הפרידמן המפורסם, שנקרא מנגנון החירות, שהוא מסביר בדיוק איך המודל הזה אמור לעבוד, ובגדול, מה שהמודל הזה אומר, זה ש... אגב, אני צריך להתחיל ללכת צעד אחורה ולהגיד שכמה שזה מגוחך לחשוב על זה בהקשר של מדינת ישראל, יש כל מיני מקומות שאנחנו עוברים לשם לאט לאט, למרות שאנשים אולי לא שמים לב. מה זה מוקד אמון אם לא משטרה פרטית? מה זה בוררים פרטיים בבתי משפט אם לא משפט פרטי? שזה עובד בעיקר במשפט מסחרי, כשאין זמן להתעסק עם בתי המשפט הסקלרוטיים של מדינת ישראל. כלומר, יש כל מיני מקומות שאנחנו עוברים לשם לאט לאט בלי לשים לב. אבל שוב, המודל הזה מדבר על שום מדינה בכלל, ולמשל המודל של דיוויד פרידמן מדבר על, בנו של מילטון פרידמן, מדבר על מודל של משהו שהוא קורא לזה סוכנויות לעקיפת חוקים, כאילו כמה חברות פרטיות שיפעלו בשוק, כל בן אדם יהיה לקוח של החברות האלה, ויש כמה חברות האלה והן מתחרות אחת בשנייה, והחברות האלה דואגות לו. אם מישהו גונב, הם הולך לחברות האלה, הוא הולך לחברות האלה. כן, כן, אני יודע, אבל זה לא... אז יש שם הסבר שמסביר למה יש מודל, המודל עוד פעם הוא מאוד מתוחכם, אני מסביר אותו בצורה מטומטמת כמעט. המודל הוא מאוד מתוחכם והוא מראה איך המניע של הרווח שומר על כל החברות האלה לעבוד בצורה הרבה יותר סולידית והרבה יותר אחראית ממה שאתה רוצה. אני קצת שותף לספקנות, כי בוא נגיד ככה, אם מישהו היה אומר לי, ממש עוד דקה ואני מסיים, אם מישהו היה אומר לי, מחר יש מדינה אנרקו-קפיטליסטית, האם אתה רוצה לעבור לשם? הייתי אומר לא, הייתי אומר תן לי שנתיים לראות מה קורה ואז נראה. אני רוצה שיתגלחו על הזקן שלי מישהו אחר, כי שוב, תראו, זה מודל שמעולם לא נוסע למיטב ידיעתי בשום מקום בקנה מידה רחב. אז קודם כל הייתי מסתכל, למרות ששוב זה מאוד מושך אותי, כי גם במדינה מנרכיסטית הבעיה שהצבא הוא מונופול, המשטרה היא מונופול, בתי המשפט הם מונופול, והבעיה העיקרית בכל מה שקשור למדינה שיש מונופולים, וכל מונופול הוא מחורבן, הוא מחורבן כי אין לו תחרות, ואין לו שום סיבה לא להיות מחורבן, כי זה הדבר הכי פשוט לעשות, להיות גרוע, וזו הסיבה שהמודל הזה מאוד מושך אותי. עכשיו, האם המודל הזה ישים לישראל? לדעתי לא. כלומר, אפילו אם זה יתחיל לפעול בכל מיני מקומות בעולם, ואפילו אם זה יהיה בסדר ויעבוד יפה, אני לא רואה את זה עובד בישראל, מהסיבה המאוד פשוטה, שבין אם אתה ציוני גדול או לא ציוני גדול, אי אפשר להתעלם מזה שצריכים כאן צבא מאוד מאוד גדול, ומדינה אנרקו-קפיטליסטית לדעתי לא עובדת עם צבא. מדינה אנרקו-קפיטליסטית יכולה לעבוד רק בסביבה שבה אתה נמצא ביחסי שלום ושכנות מושלמים עם השכנים שלך, והשכנים שלך מסכימים שאתה תהיה אנרקו-קפיטליסט. כלומר, למשל, אם מחר אונטריו, אני חשבתי ספציפית, אם אונטריו ירצו לעשות... סליחה? נדמה לי שיש להם הסכם עם ארצות הברית שארצות הברית מגנים עליהם. אבל הם לא אנרקו-קפיטליסטים, נכון? אגב, דווקא פורטוריקו יכול להיות, יש מצב שיתקדמו לשם קצת.
הקיצר, לדעתי זה לא יעבוד בארץ ומאוד, ומאוד חבל, כי לדעתי זה מעניין. אז כמו שאמרתי, הנושא הזה, זה מושך וזה מעניין וזה נראה, זה נראה כמו משהו שיכול לעבוד יופי, אבל לדעתי לעולם לא בארץ. אז אם כך אני אעבור לדבר הקודם שבכל זאת נדבר עליו, שקפיטליזם זה הרי שיטה כלכלית, כן? אך ורק כלכלית. ופה אני מדבר יותר מן הסתם על ליברטריאניות, כן. שליברטריאניות זה כמובן שיטה פוליטית או חברתית, אבל נדמה לי שהיא מאוד מחוברת לקפיטליזם, כי הרי עוד פעם, מה זה קפיטליזם? קפיטליזם זה מסחר ללא הגבלות. מה זה מסחר ללא הגבלות? למשל, לייצר סמים ולמכור אותם למי שרוצה. או במילים אחרות, קפיטליזם מדבר על השליטה של הבן אדם על גופו. ועל רכושו, וגופו כחלק מרכושו, כן? ואם בן אדם רוצה לקנות סמים ולהשתמש בהם. ואני גם בעד הימורים, זנות, ניסויים חד מיניים, וגם החופש להפלות. וניסויים חד מיניים, אגב... לא. בלי שום קשר, לא, אני מדבר פה על רצון חופשי. הרצון החופשי של אנשים להשתמש בסמים, להמר, ללכת לזונות שמוכנות מרצונן החופשי למכור את השירות הזה, וניסויים חד מיניים בעיניי זה לחלוטין לא עניינה של המדינה בכלל. זה בסך הכל חוזה בין בגירים. אבל למשל סמים, אם יהיה חופשי, אנשים ינהגו בצורים מסוממים, לא. מה זאת אומרת, למה אנשים לא כיום נוהגים עם, אתה יודע, עם שני בקבוקי וודקה? בסדר. תודה רבה.